שלום, היום אני אלמד אתכם איך לעשות קסם בקלפים. צריך מתנדב, בבקשה, וכאן קלף. אוקיי, תראה את הלצפים, אני לא מסתכל. אני הגב שלי לפני. תסביר אותו לערמה, איפה שתרצה. אני אקח את זה. אוקיי, תראו, נערבים קצת. ערבבנו. עכשיו אני אגלה את הקלף. זהו הקלף. איך הוא עושה את זה? כל זאת ועוד עכשיו. תראו, בהתחלה נערבב רגיל, ואז עכשיו הקסם בא. אני אומר למתנדב לבחון קלף, כך, ואז אני אומר לו להראות אותו למצלמה. אז אני מסתובב, תחזיר אותו לערימה, ובינתיים מה שהוא לא יודע זה שאני מסתכל את הקלף. אתם רואים? הקלף הקודם לו 6 סרטן שחור. ואז אני עושה כאילו מערבב סתם, ואז אני אומר לו עכשיו אני אגלה את הקלף שלך. אני מחפש את הצל 6 סרטן שחור שלי. הנה הוא, וזה הקלף שלו, שהוא אחד מקדימה. זה 6 סרטן שחור, והקלף שלפניו הוא 3 לב אדום. זהו הקלף. ככה עושים את זה. תודה שגיליתם.